שלום לכל הצופים, אנחנו נמצאים פה עם ג'וי טיילק, מולו היריב רוני כהן. ג'וי, יש לנו כמה שאלות בשבילך. אפשר? ג'וי, מי אתה חושב שינצח בתחרות? ברור שאני, ביטחון מלא. ביטחון מלא. האם רוני מהווה עליך איזה איום כלשהו? לא הייתי קורא לזה איום, אבל אני לא אגיד שהוא לא בכושר, אבל אדם בכושר מעולה. אבל היתרון שלי שיש לי אימוני סיבולת הרבה יותר ממנו, ובגלל שהוא יודע את זה, הוא קורא את עצמו אימונים בשבועיים האחרונים, לדעתי זה מה שיפיל אותו. הבנתי. אתה רואה כמה שרוני עם ביטחון עצמי מופרז ובטוח בעצמו שהוא הולך לנצח בתחרות. זה ברור, זה חשוב. השאלה אם זה מראה לך משהו, אם אתה מפחד מזה או שזה מקרין עליך חולשה כלשהי. לדעתי זה מה שהולך להפיל אותו, כמו שאמרתי שוב. הוא יותר מדי מתאמן לקראת התחרות, או יותר מדי רציני, ולדעתי הוא יבוא מותש לפני שיתחיל. זאת אומרת, מה שאתה מנסה להגיד שזה כלב נובח לא נושך. אמן. אוקיי. אז אנחנו נאחל לך בהצלחה, ג'וי, בתחרות. תודה רבה. ואם יש לך משהו להוסיף? תבואו לראות, תהיה מעניין. בקשר להימורים? אם אתם רוצים לזכות בכסף, שימו עליי. אוקיי, תודה ג'וי. בכיף.